מי מייצג השנה את ישראל באירוויזיון? גרבוז, ברבוז, איך קוראים להם? אבוז? להקת גרבוז. גרבוז. עם איזה שיר? לא קליט באוזניי. ובכל זאת, להקת גרבוז בשירם? לא יודע. זה להקה פעם שהיא מציגה את ישראל? זה להקה. אני פשוט לא... אני אתן לך רמז. אה, אוקיי. איזה בו. איזה בו? מה זה? השנה מייצגת את ישראל בתחרות האירוויזיון להקת... חלב ודבש? לא. חלב ודבש? הייתה אז. הייתה, והשנה? השנה דרך חלב? ודבש? ודבש? מה? הייתה? הייתה, נו. הייתה. זה מה שאני אומרת. והשנה? השנה אני לא יודעת. חלב? ודבש. ודבש. מה פירוש המילים דוז פועה? נקודות. דוז פועה, שתי נקודות, 20 נקודות. 12. אל תעשה פשלות, נו. 20. לא, 10, 10. 10! תוכלו מסתכל עליי. מה הפירוש המילים דוז פועה? יום דוז פועה, בבקשה המילה. בבקשה, באיזו שפה? צרפת. צרפתית. זאת אומרת צרפתי שניגש ל... בונסואר, דוז... ערב טוב, דוז... דוז לאירוויזיון. דוז פואה לאירוויזיון, ערב טוב. ערב טוב. אירוויזיון זו הכלאה בין המילים. אירוויזיון. אוויר? ראייה. זאת אומרת ראייה באמצעות אוויר. באמצעות גלי האוויר. זאת אומרת, גלי הקול, גלי האתר. גלי רדיו, גלי... זאת אומרת, ראייה באמצעות גלים אלקטרומגנטיים. הכל סביב הבינום של ניוטון. יפה. או, זה מעניין, הבינום. תראה לי פלשבק מהבגרות. אני לא יודעת מה זה האירו במקרה שלנו, אבל אני מאמינה שזה ויז'ן, משהו עם ויז'ן. זאת אומרת, אירו זה ויז'ן. לא, אירו זה לא ויז'ן, אבל... אז אירו זה... לא יודעת מה זה אירו. אירוויזיון? זה הלחם, זו הכלאה בין שתי מילים. אירוויז ו... שמה זה אירוויז? אירוויז זה משהו ש... איזה ריקוד שקוראים לו אירוויז. אירוויז זה ריקוד ויון? זה שירה של הריקוד. זה שירה, ריקוד ושירה. איזה שיר גברתי זוכרת, שיר ישראלי שייצג אותנו באירוויזיון? ברבה אבא. ומי עוד? מלבד בר באבא, שזה שיר ידוע. אילנית. אילנית ובר באבא. ומי עוד הציג אותנו? תן לי לזכר. קחי את הזמן, אנחנו נסתפק באילנית ובבר באבא. ומי עוד? בר באבא.